כששכבתי על האופנוע, שכבתי על הצד, רגליים פה והגוף פה, אז השב"ב בדרך מכות איתו אותי, אז הם לא שברו את הצלעות, אבל הכאיבו לאזור הזה מאוד, וזה הקשה לי מאוד על הנשימה. שם על מזרונים, הם מאוד דאגו לצד הסניטרי, שלא נחלה להם חס וחלילה, והיה לנו צמוד רופא שבא כל יומיים שלושה, בא לראות מה קורה איתנו, והחובש לקח על עצמו את האחריות ודאג להביא תרופות. היחס אלינו היה טוב, הם דאגו לכל הפרטים, הם בלי פוליטיקה. לא רוצים להתחיל להיכנס לפוליטיקה, אנחנו היום בידיהם, לא עונים להם. אבל הם דיברו על כל מיני דברים. כמו מה? הם היו מאוד ידידותיים.